אני החזקתי ממך אקבר גבר, דני. אבל אתה איבדת את זה. אתה יושב פה ובוכה לי כמו ילדה קטנה, כמו איזה אוכל נבטים. אני מסכן, אני לא יכול יותר, אני צריך חופש. כמו הנקניק הזה, לוק סקייווקר, שהוא גילה שאבא שלו זה דארט ויידר. זה היה מרגש. מרגש בתחת שלי. גבר אמיתי היה קם ואומר, זין על העולם, פאק יו כולכם, אני אלס את החיים האלה ורק אליכם את הקליפות. זה מה שדני קונפינו שאני מכיר היה אומר. אבל אתה, מי אתה? מי אתה? אתה מתחזה עלוב, שוטר מלגו, אוכל חומוס בכפית, חובב הרגליות טוט. רובן, תיזהר. גבר שפעם היה לו ביצים של שור, והיום יש לו שני אפונים כאלה קטנים, כאלה. שהזכר היחיד שיכול לקנא בו זה אוגר סיבירי, חתיכת אפס. יושב פה חצי שעה ואומר לי שהוא דני קונפינו. לך מפה, לך, לך, שקרן מתחזה, זה מה שאתה. צא מהמשרד, צא, תלך, לך תמלא לך אמבטת קצב ושים דיסק של קרן פלס ותעונן. ואל תשכח לקחת איתך פינצטה. השוטר הטוב, העונה החדשה, רביעי 8:30 ב-YES Comedy וב-YES VOD.